שלום, ותודה שהצטרפתם אלינו למפעל של וודקה אלכסנדרוב כדי לראות איך אנחנו באמת עושים את הדבר המדהים הזה. כיום תראו איך מכינים וודקת חתולים עם קמצוץ אלכסנדרוב. מסענו מתחיל במוסקבה הרחוקה בשנת 1908. בשנת 1908 גולה היצור הנאלח ששמו אלכסנדרוב במערות ששם שכנו הפרטיזנים. היצור הוא יצור הסובל ממנת משכל של 20 IQ לערך, והוא עובד בשבילנו תמורת 200 שקלים, ועבודתו היא לקפוץ מהגג. את היצורים הללו אנו מייבאים לארץ ממוסקבה באמצעות החברה הלאומית של וודקה אלכסנדרוב, פרזיט אר, הכוללת צי נרחב של מטוסים למגוון יעדים. במטוסים ישנם מערכות חדישות לקירור ועישון האלכסנדרובים המיובאים. במקביל לכך פועל קו מפרס המייבא חתולים פרסים לשם הוודקת האלכסנדרוב, שגם הם מובלים בקירור. כאשר המטוס נוחת אצלנו בשדה הסודי שמקומו לא ידוע עד עתה, האלכסנדרובים מוסעים אל המפעל הסודי של ניגר לעיבוד, קציצה ודישון האלכסנדרובים והחתולים. המפעל שמקומו עדיין לא ידוע, אך הוא נמצא בתהליכי פינוי על ידי עובדי התברואה של עיריית תל אביב. הוא משמש כאזור העשייה של הוודקה המצוינת. שמה, בתהליכי עישון מורכבים, אנו גורמים לתסיסה של האנזימים שבבטן האלכסנדרוב. כמובן שהאלכסנדרובים נקצצים, וכמו כן גם החתולים עוברים תהליך דישון מיוחד הכולל זיפות. במפעלנו אנו אף מייצרים סוגים שונים של וודקה, הכוללים וודקת אחרברושים, וודקת חתולים, וודקת אחבשים, וודקת פרעושים ווודקת פרצושים. אם כן, ניתן לומר שיש לנו את המגוון הרחב ביותר של סוגי הוודקות בכל שוק הוודקות באזור האלכסנדרובים. בשלב האחרון, המיץ הנהדר ששמו וודקה אלכסנדרוב מוכנס לבקבוקים שנמצאו באשפה ומבוקבק באמצעות פקקים מהאוזן של ניגר. והנה לכם וודקה אלכסנדרוב משובחת.